אף לרגע אל תשכח שאתה חכם, יפה, מוכשר, מוצלח, ואם המפקד שלך יחשוב אחרת, אתה בשבילנו תמיד יחידה מובחרת. משהו עובר, כן. אם המדהים הוא בלעדיהם, גם אתה אצלנו הכי בעולם, שיהיה לך גיוס קל ונעים, ואל תשכח לצלצל לפעמים. ראשית כל דרך אצלך, שמור טוב טוב על עצמך, תתחבר עם אחרים, תסתגל במהירות, תהיה אופטימי וקח את זה בקלות. אל תשאל שאלות קידבק מיותרות, כי זה עשוי לעשות לך רק צרות. תמיד נחשוב עליך בעירות ואפילו בחלום, רק חזור הביתה בשלום. מה? קדימה. אני לא כתבתי שום דבר. איך אומר, זה יותר מהרגש ופחות מהשכל. ואני רק יכול להגיד לך ש... כשאני נולדתי, נכון? אמרו שלילדים שלא יהיה צבא. ואחר כך, כשהילדים נולדו, אמרו שלא יהיה צבא, ואנחנו ממשיכים בחלום הזה הלאה. אבל כנראה שזה נשאר בגדר של חלום בלבד. איך שלא יהיה, דבר אחד אני יכול להגיד לך. כל הבתי ספר שהיית עד היום, זה היה רק ספתח, זה היה רק דוגמה. הבית ספר האמיתי מתחיל עכשיו, ואני מתכוון לזה במלוא הרצינות. ואני יכול להעיד על עצמי, שאני חושב שהבית ספר הצבאי, הבית ספר הצבאי, הוא היה, בשבילי, היה הבית ספר הטוב ביותר. והחשוב ביותר, כי שם אתה באמת נחשף פעם ראשונה לחיים. אבל החיים בעצמך ולבדך. אז תלך, תהנה, תשתדל למצות את המקסימום שאתה יכול, ואיך אמרו תמיד בדש עם שיר, ותתקדם בסולם הדרגות, ותעלה בסולם הדרגות. כי אבא שלך חשב פעמיים אם לעשות את זה. בסוף הוא עשה, ואני מניח שהוא לא מצטער. תלך קדימה. היום לא החלטתי אם אני מצטער או לא. אחרי 30 שנה אני לא יודע אם זה היה נכון או לא. כשהוא היה הולכת לקורס קצינים, הוא הגיע הביתה וסיפר ש... לקחו אותו עם מבדקי קצונה וכדומה, והוא אומר, לא, אני לא הולך, מה אני צריך את זה? אני לא זוכר את התירוצים, את הפינויים וכדומה וכל דברים כאלה. אמרתי לו, לא, אני לא עשיתי את זה, מסיבות כאלה ואחרות, אתה תלך ותעשה את זה. נדמה לי שהוא לא מצטער. הם אימו עליו, אבל הם אימו עליך. עידו, תראה, הנה חלפו לה 18 שנים. אבל עכשיו אתה כבר חייל ולא תהיה כמעט בבית, ואוכל לראות אותך כל יום. עד עכשיו נשאר לי הזמן לאחל לך. שבשבתו וחגים כשתבוא הביתה, לבקר, תמיד תחזור בו הביתה בשלום. תמיד תזכור שאם תצריך עזרה, תמיד יהיה שם בשבילך. אני אגעגע לך הכי הרבה בשף, שאפשר, כי תמיד תהיה האח הכי מקסים והכי חתיך שאפשר, ממני באהבה רבה מאיה. אתה הולך את הסנצליאת? הבורדינג, אתה לא יודע, אתה עושים את זה באלבום. איזה אלבום? לא יודע, שרים באלבום. אגב, זה שולחים להדפסה. ככה, איפה? עידו. פה. הוא לא זז. הוא לא עלה, הוא לא עלה. ממושמע. עוד לא עלה. היה טוב. עוד שבוע, חיים משתנים. שלך, תתפלא גם שלנו. בלילות וגם בימים, תהיה שם ובלב פה איתנו. אבל על הזמן. עוד שבוע הולכים לצבא, אתה במיוחד ואיתך כל המשפחה. לך נמשיך לתת אהבה, נקבל אותך כל שבת בשמחה. היום כשאתה בשעה 6 נרדם בבוקר, ואחרי שבילית ואולי גם שקית, ועכשיו זו השעה שתקום, צריך וואי. כבר אמצע היום. או, כי צריך לגרז את המזכום. נכון אומרים מזכום? מגרזים, מגרזים. בדקתי, אודי אמר שהם מגרזים עוד. ב-12 שנה הוא לא היה בצבא. יש ביקורת ואומר, הפטמה הזאת לא מגורזת, הפטמה הזאת לא מגורזת. איך אני זוכר? מאיפה אתה זוכר? הייתי לידם. את המילה פתמה. לא, הם באו עם איזה פצע אחר כך. הייתי לידם, תמיד אני שומע את הביקורת. לא, אבל בוטי אמר דבר נכון, תחזור. המילה פתמה הוא זוכר.
זה בקושי, אחרי שאני לוקח את החצי כדור המרוד הזה. תמשיכו. הלאה, הלאה, תמשיך הלאה. ילד בן 18, רבונו של עולם, מה מדברים פה? יש פה ילדים קטנים. פחות מ-18? זה רדידיש. רדידיש, אז זה קינדר מסורסטיין. עוד שבוע היו מילים חדשות, ראשי תיבות, קיצורים ופקודות. הכל התחלק לשלושה חלקים, וכולם ילבשו את אותם הבגדים. עוד שבוע אתה על מדים, זה כבר לא משחק ילדים. זה עולם של בוגרים ומשמעת, אתה הולך לקרוא את התחת. יש בזה עצב כשעוזבים את הקן, גם לדבר כה חשוב. אתה מתבגר ואנו נזדקן. מצפים לך שתשמעו. תגיד, אתה רודף אחרינו, מה קרה לך? עוד שבוע, תתקשר כל יום בבקשה, זה כל מה שאמא ביקשה. סטטוס או וואטסאפ זה פתרון סביר, קח אוויר עידו, תכף נגמר השיר. תסתכל מסביב על כל מי שבא, תאמין, אנחנו כאן רק לכבודך. תהיה בן אדם ותחזור בשלום, אנחנו מאוד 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 אוהבים אותך. זהו.